חזרתי לכם בחלק האחרון, ואנחנו נדבר עכשיו, ממש ככה נסגור את השיעור הזה בגורם האחרון, שזה מן הסתם שירותי הבריאות. אז במה משפיע על הבריאות שלנו מבחינת שירותי הבריאות? זה איכות השירות, זמינות, נגישות, ונדבר על זה קצת. איכות השירות, האם אני מקבלת שירות בבית חולים עם צוות מקצועי, האם אני מקבלת שירות בקופת חולים עם מרפאה שהיא לא מפותחת עדיין, או לצורך העניין אין לה הרבה כספים אז חסרות בבדיקות. כמובן שאנחנו שואפים להגיע למצב שכל הרופאים שלנו הם סופר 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 מוכשרים, אבל לפעמים גם המקום אליו אנחנו מגיעים לקבל את השירות הוא לא תמיד הכי טוב, וזה גם מאוד מאוד קשור למקום מגורים. האם יש כספים באזור המגורים שיכולים להקצות אותם, אם דיברנו קודם על משאבים, שיכולים להקצות אותם לפיתוח של קופת חולים כמו שצריך, בדיקות כמו שצריך וכן הלאה. זמינות השירותים. אני מניחה שאתם יודעים שאצלנו פה בצפון, רובכם מהצפון אני יודעת, רובכם אבל לא כולכם, אז בצפון דווקא זמינות השירותים היא די מופחתת. זאת אומרת שגם בשביל לקבל שירות של רופא מומחה או של מרכז רפואי מומחה או של למשל אם אתם יודעים שיש מרפאות סוכרת שמכילות, נמצאים בתוכם בעצם אנשי מקצוע רבים, וזה מאוד מאוד בעייתי כשיש מקומות בארץ שצריך לנסוע חצי שעה בשביל להגיע לשירות בריאותי כלשהו. לדוגמה בצפון יש מעט מאוד בתי חולים בתפזורת די מרוחקת אחת מהשנייה, ואנשים שגרים למשל בצפון רמת הגולן או באזור ההוא צריכים לנסוע לפחות חצי שעה, אם לא 40-45 דקות, כדי להגיע לבית חולים. עכשיו תארו לעצמכם אנשים שצריכים כרגע להגיע למיון, מאוד מאוד בעייתי. אז זה מבחינת הזמינות, האם זה זמין לי, האם זה קרוב לי, האם אני יכולה בכל רגע נתון, לצורך העניין בשעות הפתיחה, להגיע לשם. יכול להיות מאוד בעייתי כשהשירותים לא זמינים, ואז זה משפיע על הבריאות שלי. האם אני הולכת לקבל את השירות שרציתי, לא הולכת לקבל את השירות שרציתי, וזה מאוד בעייתי. גם הנגישות. אם יש לי מרפאה כלשהי שנמצאת במקום שאין בו גישה לאוטובוסים, או אין בו גישה לאנשים עם איזושהי נכות שצריכים להגיע בצורה קצת יותר נוחה, זה יכול להיות מאוד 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 בעייתי, כי זה מגביל את האנשים לקבל שירותי בריאות, משהו שמן הסתם יכול להשפיע על בריאותם. אז גם הזמינות וגם הנגישות הם הרבה פעמים באים ביחד, והרבה פעמים גם האיכות קשורה לזה. אם זה משהו מאוד מרוחק, כמו שאמרתי, באזור נידח, אז הוא גם לא זמין אולי, גם לא נגיש, וזה יכול להיות מאוד בעייתי. מבחינת רפואה מונעת וקידום בריאות, זה מאוד מתקשר למה שאמרתי מבחינת זמינות, מבחינת נגישות, כי גם, שוב אם נשווה בתי חולים ומרכזי בריאות שנמצאים במרכז הארץ, למרכזי בריאות שנמצאים בצפון הארץ, אז למשל בדיקת סקר לסרטן השד. בצפון הארץ יש מכון, שני מכונים אולי נניח, אולי יש עוד קצת שאני לא יודעת עליהם, אבל שנחשבים טובים ונחשבים זמינים יחסית בעיר מרכזית, וכל השאר לא. זאת אומרת, כל מי שרוצה להיבדק אצל רופאת כירורג שד, רופא כירורג שד, צריך לנסוע הרבה זמן בכדי להגיע. עכשיו אנחנו מדברים על רפואה מונעת, אוקיי? אנחנו מדברים על בדיקות סקר שצריך לעשות. בין אם זה אישה שאפילו צריכה להגיע לרופא נשים לבדיקת סקר. בין אם זה מישהו שרוצה לעשות קולונוסקופיה כבדיקת סקר, כרפואה מונעת. אז כל הדברים האלה מאוד משפיעים. אגב, כולל האם מרפאת האם שלי זמינה לי או לא זמינה לי, למשל, לקבל חיסונים. אוקיי? כל הדברים האלה הם מאוד מאוד משפיעים לי בסופו של דבר על איך הבריאות שלי תהיה, ומן הסתם זה תחת הכותרת של שירותי בריאות. והדבר האחרון הוא קידום בריאות, שגם הוא קשור במשאבים, קשור בצוותים שיכולים לעשות את זה, קשור באיפה אתה נמצא, אם אנחנו מדברים על הארץ, איפה אתה נמצא בארץ, קשור לתוכניות התערבות לקידום בריאות שקיימות, לא קיימות, יש להם כספים, יש להם את המשאבים ואת היכולת להריץ תוכניות, האם אפשר לעשות תוכנית כזאת בבית ספר יסודי, או האם לעשות תוכנית כזאת בבית אבות.
לא בכל מקום אפשר ככה בשלוף מהשרוול לעשות תוכנית לקידום בריאות. אז כל הדברים האלה זה דברים שאם היה לי אפשרות כל הזמן לעשות בדיקות סקר בכל מקום שאני רוצה, לקבל חיסונים, ללכת לסדנאות שמקדמות בריאות, ללכת אפילו ברחוב עם שלטים שמקדמים בריאות, או אם אני מקשרת למה שאמרתי קודם, למשל, אפילו שביל לאופניים. אוקיי? שביל להולכי רגל, שביל לעשות הליכות וריצות. זה לקדם את הבריאות. ומן הסתם, לא בכל המקומות יש את זה, אבל במקומות שכן יש את זה, זה מאוד מאוד מניע את האנשים ומאוד מעודד אותם לעשות או לעסוק בפעילות ספורטיבית או לאכול נכון וכן הלאה. אז כל הדברים האלה זה דברים שקשורים לשירותי בריאות, שקשורים לכסף, שקשורים לאזור, שקשורים לסביבה. זאת אומרת, בסופו של דבר, איפה אני מקבלת שירותים בשביל לטפל בבריאות שלי. ונחתום את זה בלראות שני דברים שבעצם מסבירים את מה שאמרנו עד כה. אם תראו את הפערים בין תמותת תינוקות, אוקיי, בקרב ערבים ובקרב יהודים, אנחנו נראה שבתל אביב יש פי 2 יותר רופאים מהצפון. בירושלים פי 2 יותר מיטות, אשפוז, אוקיי, מהדרום. וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת שאנחנו מאוד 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 לא נמצאים במצב שווה באזור הזה, באזורים שונים בארץ, מבחינת היכולת לתת שירותי בריאות. זאת אומרת, יש לי הרבה יותר רופאים במרכז, יש לי הרבה יותר מיטות אשפוז בירושלים, זאת אומרת, כמובן, שוב מהדרום, הכל פה השוואתי, אבל בסופו של דבר, שירותי הבריאות אינם שווים, והכל פה זה יכול להיות גם פוליטי, גם כסף, משאבים כאלה ואחרים. ואתם יכולים לראות ממש את הגרף שמשווה לנו בין דרום, תל אביב, מרכז, חיפה, צפון, ירושלים, לאורך השנים, מה קרה למיטות האשפוז. האם זה פונקציה של מה? אוקיי? עכשיו, שימו לב שה-1 או עד 2.6 זה שיעור מיטות ל-1,000 נפש, בסדר? תשימו לב איפה יש לי הכי הרבה מיטות ל-1,000 נפש, בירושלים, איפה הכי פחות? בדרום. תל אביב נמצאת באמצע, הצפון נמצאים גם מאוד מאוד למטה, וזה שוב מאוד מאוד קשור למה שאמרתי לכם קודם, על הזמינות, נגישות וכן הלאה. אז מה היה לנו כאן? היה לנו מספר גורמים שמשפיעים על בריאות, גורמים של פרט, גורמי סביבה, גורמים של שירותי בריאות. ביולוגי, אישי, התנהגותי קשור לפרט. התנהגותי, חברתי, סביבתי, פוליטי קשור לסביבה. והסביבה שסביבנו שבעצם כביכול אין לנו כמעט השפעה עליה, או שאנחנו מושפעים ממנה כמובן. ושירותי הבריאות שהם בעצם סוג של גורם בפני עצמו. כל הגורמים האלה מלמדים בעצם את הבן אדם איך להתנהג. כל גורם בפני עצמו אחד משפיע על הבן אדם בהתנהגות שלו, על הבריאות שלו. יחד עם זאת, כולם כמכלול גם הם משפיעים. זאת אומרת, זה לא שיש רק גורם ביולוגי או רק גורם סביבתי. יש את כל הגורמים כל הזמן. הם כולם נמצאים, הם כולם משפיעים, אבל הם גם כל אחד משפיע בפני עצמו. אוקיי? זה סוגים שונים שאמרתי בפני עצמם וכמכלול. זה הכל להפעם. אנחנו מקוות שהסתדרתם עם המצגת ושהכל מאוד ברור לכם. אנחנו כאן לכל דבר, לכל שאלה, לכל פנייה, ושיהיה לכם אחלה המשך וסוף שבוע.